אחרי עדכון תוכנה והחלפת חלקים, אפשר לראות שבמסך יישומים הופיעו 2 שורות חדשות, אפל קארפליי ואנדרואיד אוטו, ואחרי שמחברים את הכבל אל הטלפון, בפעם הראשונה צריך לאשר במסך הרכב ובמכשיר את התקשורת ביניהם. פה זה כבר קרה, אפשר לראות שמיד הרכב מזהה את המכשיר, ויש לנו את הממשק של אפל קארפליי, חייגן, אפל מיוזיק, הודעות, מפות של אפל וכמובן גם ווייז. אם יש ספוטיפיי, הקראת הודעות בוואטסאפ דרך סירי, כל הממשק עם כל המקומות השמורים שיש לנו מהניווטים האחרונים שלנו בווייז. יש לנו אפשרות למסך מפוצל שאנחנו רואים בו גם את המוזיקה וגם את הניווט שלנו אחד לצד השני. כל התפעול נעשה מהג'ויסטיק ומההגה, כולל כפתור ייעודי לסירי, לווייז, למוזיקה, קיצור דרך לחזור להגדרות של הרכב ולתחנות הרדיו השמורות. אינטואיטיבי, נוח, מגיב מהר, יש אפשרות גם למתאם אלחוטי, רק לקארפליי או גם לקארפליי וגם לאנדרואיד אוטו. CX5 2018